שב ילדי שב, אל תלך עכשיו, תן לנשום אותך עוד רגע עוד קצת. היום בזכותכם חברים זה נמצא כאן בחולון. כי בזכות האחדות אנחנו ננצח את האויבים שלנו, בזכות האחדות החטופים והחטופות יחזרו הביתה, ובזכות האחדות הזאת ניצור עתיד הרבה יותר טוב לילדים שלנו. תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות והזיכרונות. בכל מקום שלא תלך, תהיה של אמא. תמיד תהיה לי מלך העולם. תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות. הזיכרונות, אתה תמיד תהיה שלי.